ברוכים הבאים לסשן של MATLAB קורא ל.NET ו.NET קורא ל-MATLAB, הגרסה העדכנית של 22b. אז אני מקווה שעברתם על הסרטון הקודם, הוא היה נכון עבור הגרסאות הקודמות, ועכשיו לאחר העדכון ל-22b, אני רוצה לספר לכם מה חדש בנושא של שילוב MATLAB ו.NET. אז אמרנו, אנחנו נסתכל משני הכיוונים, MATLAB בתוך .NET ו.NET לתוך MATLAB. מבחינת העדכון הראשון שאנחנו מכניסים .NET לתוך MATLAB, לראשונה MATLAB מקבל ספריות מקומפלות מהחל מ.NET 5 ומעלה, גם MATLAB מקבל עכשיו מ.NET Core, לא רק מה.NET Framework, ואם עבדתם על ה.NET Framework ואתם רוצים לעבור ל-Core, אין עם זה בעיה, יש בדוקומנטציה של MATLAB שנצטרף לינק בסוף את הדרכים לעבור ולהתקדם. ואז בעצם אנחנו יכולים בעזרת הפקודה .NET-ENV להגדיר במטלב את הסביבה .NETית שלנו, שאנחנו רוצים להגדיר אותה כקור, זה העדכני ביותר. ואתם רואים שאנחנו מקבלים את הסטטוס של זה, אם זה loaded או לא loaded, ואת כל הפרמטרים שאנחנו צריכים, ואז בקלות אנחנו יכולים לקרוא את זה. שימו לב לנקודה חשובה, זה תקף כרגע ל-Windows בלבד, בעתיד אולי זה ישתנה, אבל כרגע זה תקף ל-Windows. אז תשימו לב שבצורה קלה כזאת אתם מגדירים את הסביבה .NETית החדשה במטלב ויכולים ליהנות מהספריות החדשות האלה. עכשיו לדבר המרעיש באמת זה היכולת שלנו לשלב מטלב ו.NET ו.NET במטלב והכל בצורה מאוד חיה ודינמית בעזרת המטלב engine. זה דבר חדש שלא היה קודם, אם אתם מכירים את זה מפייתון אז מעולה, זה בצורה דומה, חיים קלים יותר ועבודה הרבה יותר נוחה בעזרת המטלב engine. אז מה זה אומר? בעצם יש לנו מין אובייקט מטלבים, מטלב engine, שהוא מאפשר לנו להריץ פונקציות מטלב כמתודות. בעזרת הקריאה לאובייקט הזה, אנחנו בעצם מפעילים בצורה דינמית את אותן פונקציות, ואז אנחנו יכולים לעבוד בצורה הרבה יותר נוחה, ואנחנו יכולים לשלב בין כל הדברים. אנחנו בעצם יכולים לקשר מטלב קיים לריצה .NETית, או לגרום לפתיחה לריצה של מטלב שלא היה קיים. אנחנו יכולים, כמו שאמרתי, להריץ פונקציות מטלב, להעביר ארגומנטים מאחד לאחר. אנחנו יכולים פשוט לשחק עם שניהם, עם שתי הפלטפורמות האלה, בצורה סינכרונית או אסינכרונית, איך שאנחנו בוחרים, מבלי להיות כל כך מקובעים. וזה בעצם נותן לנו חופש מטורף. אז שמתי לכם פה את המתודות הסטטיות שתצטרכו להגדיר. דבר ראשון, נגדיר אם אנחנו רוצים להתחיל מטלב בצורה סינכרונית או אסינכרונית, או אם נרצה לחבר מטלב שקיים. נרצה למצוא אותו, נרצה לבצע את כל ההגדרות האלה, יש לכם כאן בלינק את כל הפונקציות האלה שתצטרכו לעשות, ואחרי שאתם מגדירים בעצם זה נורא פשוט, אתם דבר ראשון מחליטים אם אתם רוצים לפתוח כבר MATLAB engine בצורה שהיא משותפת, או אחרי שאתם פותחים MATLAB רגיל אתם גורמים לו לשתף את המנוע שלו ביחד עם ה.NET שלכם. ודואגים למצוא את הסשן מטלבי הנכון, כלומר יכול להיות שיש לכם כמה סשנים של מטלב, יכול להיות שאתם רוצים להריץ משהו ספציפי, אתם צריכים ממש למצוא את ה-ID הספציפי שלו, למצוא את השם שלו ולחבר ביניהם בצורה נכונה, אחרת או שהוא יחפש את הסשן האחרון שהופעל או שהוא לא ימצא אותו ואז תהיה לכם תקלה. אבל ברגע שאתם מאפיינים בדיוק בעזרת הפקודות האלה, אתם מחברים את המטלב engine ל.NET, מוצאים בדיוק איזה מטלב אתם רוצים לחבר, אין אם זה בעיה, סיימתם, אתם יכולים לבוא וליהנות מהריצה המשותפת. אז בואו נראה דוגמה, פה אנחנו נעביר משתנים מ.NET למטלב, אז זה הקוד המטלבי השווה ערך, פה נראה את זה ב.NET, אז קודם כל אנחנו מייבאים את המטלב engine, גם יש לנו exceptions וטייפס, הכוונה כל ההמרות של מטלב יודע לעשות בין ההערות ושגיאות שאנחנו נקבל ב.NET למטלב ולהפך, ומבחינת דאטה טייפס גם, אתם יכולים לראות שאנחנו פותחים את המטלב engine, אתם יכולים לראות שאנחנו מפעילים את הפקודה linspace כמו שאתם מכירים, ואת הפקודה reshape, בעצם כל השלוש שורות האלה. זה מאוד אינטואיטיבי, מאוד נוח, ואנחנו סוגרים את זה. בצורה מאוד קלה, באנו ושיתפנו את שתי הפלטפורמות האלה, ולכיוון ההפוך, נעביר משתנים מ-MATLAB ל.NET, אז פה לא שמתי את הקוד MATLAB, זה מאוד פשוט, פונקציית magic פשוטה שמחזירה לנו מטריצה דו-מימדית של מספרים מסוג דאבל, אתם יכולים לראות שעוד פעם אנחנו מייבאים את מה שצריך ממטלב, את ה-engine, את ה-exceptions ואת ה-types, ואנחנו מפעילים את המטלאב engine, מדליקים את המטלאב, מפעילים את הפונקציית magic עם הערך 3, נצפה לקבל חזרה 3 על 3, ועוד פעם אנחנו סוגרים. אז שמתי לכם פה בצד שמאל שתראו איך אתם יכולים לשחק עם הגודל המשתנה, אם אתם רוצים 3 על 3 או 3 על 3 על 1, איך שנוח לכם, זה מאוד גמיש ונוח, ואתם רואים שבצורה קלה, בלי כבר להגדיר איזשהו משהו מקומפל, בלי להגדיר משהו שהיה בגרסאות הקודמות נורא מסורבל, בצורה נוחה אתם מדליקים את המטלאב, אתם מקשרים אותו לסשן הנכון, ואתם יכולים פשוט לרוץ. בהצלחה.